שלום, אני עידן משטח, אני רוצה להראות לכם את צידניות בלק טאורוס החדשות שלנו. מבחינת שמירת טמפרטורה, הצידנית הזאת יודעת להחזיק בתנאי מעבדה 7 ימים קרח מוצק. תכף נדגיש את זה, קחו בחשבון שבשימוש סטנדרטי, זאת אומרת טיול ג'יפי מדברי של 3-4 ימים, זה זמן שימוש סביר. מה שנעשה עכשיו, נמלא את הצידנית בקרח. עד ה... כמה זמן הקרח מחזיק. מיד לסוף. נסגור אותה. מתית. ואנחנו נפתח אותה בעוד שבוע ונראה אם הקרח מחזיק מעלה. תאריך עכשיו הוא 21 ביולי, שעה 10 בבוקר, אנחנו נמצאים עכשיו במחסן שלי שטח, אין פה מיזוג אוויר, טמפרטורות מגיעות ל-30 מעלות לפעמים. בואו נראה מה הצידנית יודעת לעשות. היום יום שני, 27 ביולי, ואנחנו כאן כדי לבדוק כמה קרח נשאר בצידנית אחרי שעבר שבוע. אפשר לראות, כמו כל הזמן שעבר, עדיין יש לנו קרח מוצק בצידנית, המים מאוד קרים. בעצם הצידנית עשתה את העבודה שלה.